אני פעם הלכתי לחנות. הייתי צריך, רציתי לקנות, הייתי גר בני ברק, רציתי לקנות אופניים, כדי להסתובב ביום שישי לעשות את הסידורים. זה מהר מאוד ככה. להסתובב עם עוד, עדיף לך ללכת ברגל. נכנסתי לשכונת מרום נווה ברמת גן. לשכונה הזאת יש שלט בכניסה. אין כניסה לכלבים וחרדים. שמעתם? אין כניסה לכלבים וחרדים. רוצה לראות שמישהו יכתוב פעם שלט בכניסה לגן. אין כניסה לכלבים וערבים. אתם יודעים מה יעשו לו? כל מרץ יהיה על הרגליים במחורת. אבל חרדים זה בסדר, זה זבל. הגזית דיבר על החרדים, רק צריך לזרוק אותם לים, נדקר להם את החשמל. נזפו בו. אמרו לו, תגיד את זה בקול, מפגר. מה אתה עושה? תגיד את זה בשקט. אחר כך אנחנו, זה בסדר. זה לא לשון הרע על ציבור שלם, אין תביעת לשון הרע, זה בסדר. עדיין נכנסתי לחנות, ואני רואה אופניים, בדקתי, אופניים כאלה, אופניים כאלה, והבן שלי היה איתי שפוין, שיהיה בריא, הוא היה אז ילד בן 4. הוא בינתיים, אתם יודעים, בעלי החנויות דואגים ככה לשים אופניים קטנות ככה, איך שאתה נכנס, שילד ייסע על זה, ואז הוא קנה את זה כבר בחזקה. אני מסיים את הקנייה, והמוכר שם, אתם יודעים, אשכנזי כזה, עם קסקט ועם משקפיים, והוא חכך ידיו וענה, אומר, תשמע, אם לא תפסתי את האבא, את הבן בטוח תפסתי. אבא נראה לי מדי חכם, הוא לא יקנה מהר אופניים, הוא יעשה סיבוב בעוד כמה חנויות. אבל הבן שלו כבר נוסע עם אופניים פה, מה הוא יכול להוריד לו מהאופניים? בטוח הוא קונה לו. אמרתי לו, טוב, תודה נשמה, אני אחשוב. אבל אם אתה חשוב, ומה עם האופניים של הילד? אמרתי לו, של הילד? אופניים שלך. אמרתי, מה זאת אומרת שהוא נוסע על זה? אמרתי לו, כן, מה אם הוא נוסע, הוא קנה את זה? אני לא צריך אותם. אמרתי, טוב, נראה אותך מוריד אותו מזה. אמרתי לו, סליחה? לא הבנתי מה אומר, שאתה שהוא מפגר. אמרתי, נראה אותך, נראה אותו מהיר. אמרתי לו, סליחה? מה נראה אותך? אמרתי לו, שמואל, כמו אנחנו הולכים. הילד ירד, נתן לי יד, נמצא החוצה. אבל אדם רודף אחרי, דופק לי על הגב. אמרתי לו, כן, אדוני, לא רוצה לקנות, מה אתה רוצה? אתם יודעים מה אומר לי? אני חייב להוריד בפניך את הכובע. אמרתי לו, לא, אני לא ספר. אמרתי לו, חיר אינשאללה, מה תוריד את הכובע שאני אראה את הקרחת שלך? מה קרה? אתם יודעים מה אומר לי? אני לא מאמין שראיתי את הדבר הזה. אמרתי לו, מה ראית, אח שלי? אני עוד לא מבין מה ראית. איך הורדת את הילד מהאופניים? אמרתי לו, עם המנוף של העירייה. איך הורדתי את הילד מהאופניים? זה הבן שלי, ריבונו של עולם, בן 4. מה זאת אומרת? אומר לי, אני נשבע לך. וואלה, אם זה היה הנכד שלי, וואלה, אם צבעת, אני לא מוציא אותו מהאופניים. הוא מחבק אותם עם הרגליים, שוכב על הרצפה ובוכה עד שאני קונה לו את האופניים. אמרתי לו, יחי, ההבדל הקטן. אצלנו האבא, אצל החרדים, אצלנו האבא, אומר לילד מה לעשות. אצלכם הילד אומר לאבא מה לעשות. והיה שלי. זה מסתכל עליי ככה. הולך למות. מאיפה החינוך הזה? ילד בגיל קטן לומד, אצלנו בתורה, מה זה לא? מה זה אסור? מה זה שבת? לא מדליקים אור. זה אסור לאכול, זה לא כשר. היה אבא אחד, בעל אחד עם אשתו הייתה בפנים, והוא כל הזמן בחוץ. הוא היה שר החוץ. הוא לא נכנס לשיעורים. לא מעוניין לשמוע שלא ידפקו לו את השכל. איך תדע, הדתיים האלה, מה ישתלו לו במוח? לשמוע כתבים ברדיו, שמדברים על בודה, שמלמדים את הילד שלו על נצרות, שמלמדים את הילד שלו על זבל, על לא יודע על מה, הוא מוכן לאכול. אבל שרבי, אתה השתגעת, אפילו שהוא כבר גדול, גודל עליו עשבים כבר. אתה יכול לתמרן, לשמוע מה הרב אומר, לא מתאים חצה. לא מוכן להיכנס. זה כפירה ברמינן, זה כפירה בחילוניות. איך אני אשמע את הרב? הרי אני כופר ברבין אחד ושמו אחד, אני יודע איך קוראים לזה, לא יודע. אולי פרס, לא יודע מי זה. מה אני עושה? אני אסור לשמוע את זה, זה עוד יכול חס ושלום לחזיר אותי בתשובה. בקיצור, הוא לא נכנס. מוצאי שבת. הוא פוגש בן של אחד הרבנים המרצים, אז והוא כבר מתכונן ללכת הביתה ויקפל את הפקלאות וללכת הביתה, יאללה, יאללה, הייתי פה, הצלחתי לא להיכנס לשיעורים, וואללה, לא דפקו לי את המוח, תראה את אשתי, כבר שמו לה סמרטוט על הראש. הבן אדם הזה בא ומסתכל, רואה בן של אחד הרבנים, והילד הזה מאוד מצחן בעיניו. אז הבן אדם, אתם יודעים, הוא עשיר כזה, בן אדם עמיד, אז הוא מכניס יד לכיס והוא מוציא חפיסת שוקולד טובלרון. שוקולד! טובלרון, זה פצצה! ילד, מה שלומך? קח שוקולד טובלרון. פתאום הוא רואה את הילד, אומר לו, תודה, ילד בן 4. תודה, רגע. תראו איזה ילד, רגע. ילד אומר, רגע, רגע. אומר לו, מה רגע? אומר, שנייה, אני צריך לשאול את אבא שלי אם אני מותר לי לאכול את זה. הוא הולך לאבא שלו, אומר לו, אבא, זה אנחנו אוכלים? אבא מסתכל, רואה, בהשגחת הרב מחמוד. זה שוקולד של צרפת, בפנים יש אולי שומן חזיר. אומר, תגיד לדוד, תודה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. אז הוא חזר, אומר לו, אבא, תודה, אנחנו לא אוכלים את זה. זה... נגנב לו השכל. הוא עלה לבמה, הוא ביקש לעלות בסימפוזיון. סימפוזיון זה בסוף אנשים מספרים, חזרו בתשובה. הוא מבקש לעלות. הרבנים צחקו, אומרים, אתה בא להסתלבט עלינו, מה אתה רוצה לעלות? מה תגיד? למה לא נכנסת לדרשות? אמר, מה אכפת לכם? תנו לי לעלות. עלה. אמר להם, אני מקבל עליי ציצית, ושבת, ותפילין דאקו. הרבנים אומרים, אשתו אומרת, הרבנים אומרים, בוא נעזר, או שהוא מסתלבט, או שנדפק לו המוח. מה קרה לו? לא היה בדרשות, ממה הוא חזר בתשובה? מהציץ. מה הוא ראה?
אמר להם, אני אגיד לכם מי יחזיר אותי בתשובה. אחד אומר לו, אבא זה! אומר להם, לא, אבא הוא! אמרו את כל השמות, אמרו לו, לא, אשתך! אומר, היא, יחזיר אותי לעולם הבא! אמרו לו, אז מה? אמר להם, אתם רואים את הילד הקטן הזה, הוא יחזיר אותי בתשובה. וואלה, כבוד הרב, הבן שלך מגיל ארבע מרצה בערכים? וואלה, עליק! אמר להם, שום הרצאה, ראיתי מציאות. אמרו לו, מה? אמר להם, הבאתי לו שוקולד, ילד בן ארבע, יודע להגיד לי לא. וואלה רסמן עדנו ילד חילוני, אני נותן לו את השוקולד הזה, אם אני לוקח לו את זה הוא מוציא לי את העיניים. הוא שוכב על הרצפה, הוא בוכה, הוא דופק את הרגליים, הוא עושה חור ברצפה. אין מצב שהוא עוזב את זה. איך ילד בן ארבע שולט על עצמו? יש דברים כאלה? אצלנו יש. אבא אומר לרדת מהאופניים, הוא יורד מהאופניים. אבא אומר תעלה על האופניים, אתה עולה על האופניים. אבא אומר לך בוא, אתה בא. אבא אומר לך לך, אתה הולך גם אם ארבע יהיה בן 60, ואתה תהיה בן 30. זה לא מעניין, אתה מכבד את אבא שלך בדיוק כמו ביום הראשון. ככה זה תורה.